שלום, הסרטון הבא הוא בחישוב לוג מרוכב. בואו נראה תרגיל. חשב את לוג של 1 מינוס i בריבוע מינוס 2 כפול לוג של 1 מינוס i. עכשיו, אם זה היה פונקציות ממשיות, אז הייתי יכול להוריד את החזקה אחורה והייתי רואה ישר שזה 0. אבל אנחנו לא בפונקציות ממשיות, וזה לא תכונה שהיא תמיד נכונה בלוגים מרוכבים, אפילו שכאן כתוב לי לוג של הענף הראשי, אז נצטרך לחשב. בואו נזכיר איך מחשבים לוג של הענף הראשי, כן? זה האל הגדולה מציינת לי שזה ענף ראשי. אז החישוב הוא ככה, לוג של זה, זה לאן של זה בערך מוחלט, זה בערך מוחלט אני מזכיר שזה R, בעצם הרדיוס של, או הגודל של זה, ועוד I כפול הארגומנט הראשי של זה, שזה בעצם נותן לי את הזווית. רק שהזווית, כיוון שזה ארגומנט ראשי, וזה נובע בגלל שאמרו לי שזה הענף הראשי של הלוג, זה אומר שפשוט הזווית היא בין מינוס פאי לפאי. יש כאלה שאפילו מורידים את השווה, אם אני רוצה להפוך את זה לרציף. אוקיי, אז בואו נעשה את החישוב. בואו נתחיל עם מה זה 1 מינוס i בריבוע. נחשב את הרדיוס ואת הזווית שלו ככה, שנוכל לראות, ואז נחשב את החישוב לפי הנוסחה של הלוג. אז 1 מינוס i בריבוע, אם אני פותח את זה ככה במשוואה ריבועית, זה 1 מינוס 2i מינוס 1, או מינוס 2i. מינוס 2i נמצא פה. ברור שהגודל שלו, שזה החלק הממשי בריבוע, אני גם רואה בעין שלי, הגודל של מינוס 2i זה גודל 2. אבל אם אני רוצה לפי הנוסחה, זה החלק הממשי שזה 0 בריבוע, כי אין לי חלק ממשי, ועוד החלק המדומה שזה מינוס 2 בריבוע זה 4, שורש. סך הכל יצא לי רדיוס 2. לגבי הזווית, בגלל שזה מינוס 2i, ראינו עכשיו, זה יוצא פשוט מאוד, הזווית, עוד פעם אולי נצייר את זה. אנחנו הולכים בין מינוס פאי לפאי, אז אם כאן זה מינוס פאי, אז פה ברור ש... זה מינוס 90 מעלות, כן? מינוס 90 מעלות או מינוס פאי חלקי 2. אז סך הכל יוצא לי, כשאני עושה z שווה r e i תטא, יוצא לנו 2 כפול e בחזקת מינוס i פאי חלקי 2. אוקיי, מה עם 1 מינוס i? אז מבחינת הרדיוס, החלק הממשי בריבוע זה 1, החלק המדומה בריבוע זה מינוס 1 בריבוע זה 1, שורש זה שורש 2, שאני אעשה אז... z שווה r, e בחזקת i תטא, אז הרדיוס הוא שורש 2. לגבי הזווית, אז אני עושה את החלק המדומה לחלק לחלק הממשי, ואז אני עושה זה shift tangents, אז זה מינוס 1 חלקי 1 shift tangents, זה יוצא זווית של מינוס 45 מעלות. אני צריך להתאים את זה לרביע ש1 מינוס i נמצא, אבל פה זה 1, פה זה מינוס i, 1 מינוס i זה ברביע הרביעי, אז באמת זה יוצא זווית של מינוס 45 מעלות. כן, זווית פה תצא מינוס 45 מעלות, אם אני הולך ל-1 מינוס i, אז בוא נכתוב את זה, אז אמרנו רדיוס שורש 2, e בחזקת מינוס i פאי חלקי 4. אוקיי, עכשיו שאחרי שאני יודע את הרדיוס ואת הזווית, אז שוב אמרנו זה הרדיוס, זה כאן הזווית, הארגומנט שצריכה להיות בין מינוס 90-90, אז בוא נציב את זה. כשאני עושה לוג של 1 מינוס i בריבוע, אז במקומו אמרנו אנחנו מציבים lan, של הרדיוס, הרדיוס הוא 2, אז זה לן של 2, ועוד i הארגומנט, שזה אומר לנו ב-i הזווית, זה מינוס פאי חלקי 2. i כפול מינוס פאי חלקי 2. אוקיי, ואז אני צריך לעשות מינוס 2 כפול, לוג של 1 מינוס i אמרנו זה לן של הרדיוס, אז זה לן של שורש 2, לן של שורש 2, ועוד i כפול הארגומנט, הזווית שלי מינוס פאי חלקי 4. טוב, מה שנשאר זה רק לפתוח את זה, i מינוס פאי חלקי 2 ומינוס 2 כפול i מינוס פאי חלקי 4 מצמצמים, כי מינוס 2 כפול מינוס פאי חלקי 4 זה פאי חלקי 2. אז הארגומנטים מצמצמים. לגבי הלן של הרדיוס, לן 2, ומסתבר שלן שורש 2 כפול מינוס 2 זה אותו דבר, כי בואו נעשה חישוב קצר. מינוס 2, עכשיו זה כבר, לן זה משהו ממשי, אז אני מכניס את החזקה פנימה, מקבל לן של שורש 2, בריבוע בחזקת מינוס 1, אז זה לן של 2 במינוס 1, שזה מינוס 1 לן 2.
מינוס 1 לאן 2 ולאן 2 מצטמצם. אוקיי, אז רדיוסים, הלאן של הרדיוס מצטמצם, I ארגומנטים מצטמצמים, זה יוצא 0. אז באמת פה זה יוצא אותו דבר כמו להעיף את החזקה אחורה. זה לא תמיד נכון, פה יצא לנו. וזהו, אנחנו סיימנו. בהצלחה.